ומעניין לעניין באותו עניין. ביולי חצתה האינפלציה כאמור, האינפלציה השנתית בישראל את רף ה5% לראשונה מאז 2008. כבר נמצא איתנו יונתן סורוצקי, עמית מחקר בפורום קהלת לכלכלה. שלום יונתן. ערך טוב. שלום, תודה שאתה מצטרף אלינו. ממה שקראתי והבנתי, ככה בין השורות של דבריך, אני אגיד כך, אתה דווקא לא מהנבהלים נוכח הריבית. תסביר. סליחה, שוב, לא שמעתי את השאלה. אני אומרת שממה שקראתי, כשהכנתי את הרעיון איתך, בין השורות הבנתי שאתה לא מהנבהלים נוכח הריבית הגבוהה. תסביר. אני לא מהנבהלים, אני לא חושב שיש לנו סיבה יותר מדי להתרגש, בטח לא לקבל החלטות קיצוניות כמו רכישת דירה עכשיו או משהו מהסגנון הזה. בסופו של דבר, המחירים עולים במגמה העולמית. מצד שני, יש המון המון דברים שהממשלה יכולה לעשות בשביל להקל על המחירים ולהוריד אותם. אנחנו רואים למשל בתחום הפירות והירקות, שהמחירים עלו דווקא בירקות ובפירות שלא פתוחים ליבוא, שיש להם הרבה מאוד חסמי יבוא. ואילו דברים שפתוחים ליבוא, אנחנו רואים שהמחירים לא עולים. רגע, אתה רץ לי קצת לפתרונות, אבל עוד לפני הפתרונות אני רוצה קצת לנסות להקשות. אתה אומר, זה בכל העולם, ואני אומרת לך שאלה שחיים פה, במדינה הנפלאה והקטנטונת שלנו, לא ממש אכפת להם מה קורה בעולם. הם לא מצליחים לגמור את החודש, אז מבחינתם, כשהריבית מגיעה לכאלה שיאים, הם מרגישים את זה בכיס שכבר ממילא ריק לגמרי. מה אתה עונה להם? צריך להבין קודם כל שהריבית נועדה לטפל באינפלציה. זה לא שלמישהו מתחשק להעלות את הריבית, ולכן הריבית עולה, ולכן המשכנתה יותר יקרה. כן, אבל שהאינפלציה עולה, הכל עולה להם, הכל, הירקות והפירות והעגלה בסופר, הכל עולה. נכון, אבל הפתרונות של זה הם לא בדמות ריבית נמוכה יותר, להפך, הריבית היא זאת שמרסנת את עליית המחירים. האינפלציה הייתה יכולה להיות הרבה הרבה יותר גבוהה ומסוכנת, אם לא היו מעלים ריביות. הפתרונות שנדרשים הם פתרונות ברמות של רפורמות, של מדיניות, שנמצאים אצל הממשלה, לא אצל בנק ישראל. במדינת ישראל הביצים והחלב יקרים כמעט פי שתיים מבחול. זה נובע מכך שיש לנו מדיניות של מכסות, מדיניות של חסימת יבוא. מדברים על מחירי הלחם, עדיין יש מכס על יבוא של חיטה. אין לזה שום סיבה, אין לזה שום הצדקה. יש לנו מכון תקנים שדורש תקנים כפולים ומכופלים על כל מיני מוצרים וגורם לכך שהם יתייקרו בשביל שההסתדרות והמפעלים שקשורים אליה ירוויחו עוד כמה גרושים. אין בזה צורך. יש רפורמות מאוד טובות שניתן לעשות, שהן לא קשורות למגמות העולמיות, וצריך לעשות אותן. השאלה אם אתה חושב אני מסכימה לגמרי, ואני לא התייחס, אם אמרתי בטעות ריבית, זה התבלבל לי, אבל זה לא, הכוונתי לאינפלציה, אין לי שום עניין עם בנק ישראל, הוא עושה כנראה את מה שהוא צריך לעשות בשביל לעצור את האינפלציה. מה שהוא יכול, במסגרת מה שהוא יכול, יש שיגידו מעט מדי, יש שיגידו הרבה מדי, בסדר, אני קטונתי. אבל אני שואלת אותך, בהינתן שכל מה שאתה אומר נכון, מכון התקנים וכל, הרי אנחנו רואים את החברות, רשתות המזון שרוצות להיכנס לארץ. הרי בשביל שהם יביאו הלואו-קוסט, את הרשתות הגדולות, זאת מהולנד וזאת מצרפת, והן רוצות להביא מוצרים שהם באמת מחירי רצפה, שסוף סוף נוכל לקנות דברים במחיר נורמלי ושפוי, אבל בשביל לעבור את הבירוקרטיה הבלתי הגיונית, גם הם כנראה מתחילים להבין שזה או שזה לא יקרה, או שזה בסוף יגיע למחיר שיהיה כמעט כמו כולם. נכון, צריך רפורמות בעניין הזה. אני אגב חושב שאנשים צריכים ללכת לקלפי בנובמבר על העניין הזה. על מי בא ואומר שמכון התקנים הוא בעיה למדינת ישראל? מי בא ואומר שרגולציות הן בעיה במדינת ישראל? איזה מפלגות נמצאות בכיס של ההסתדרות או בכיס של הפנסיות התקציביות? גם המיסים פה מאוד גבוהים. אנחנו קצת סוטים מהנושא, אבל אתה חושב שאם יש מישהו שיבוא ויגיד, כן, אני אסגור את מכון התקנים, וכן, אני אוריד את הרגולציה, וכן, אני אקח את תיק הכלכלה, ואני אגרום לזה שכל הרשתות הגדולות יבואו לפה ויביאו את כל המוצרים שלהם, כי טיטול שטוב בצרפת הוא כנראה טיטול שגם טוב לתינוק נכון. ישראלי. אתה חושב שיש מישהו שבאמת יעשה את זה לא באחד בנובמבר, יום אחרי? אני חושב שיש מפלגות שעושות את זה, והציבור צריך להקשיב. אני עובד, אני פה מטעם מכון מחקר, אני לא אגיד למי אני מצביע, אבל העניין הוא שיש מפלגות
שהסתדרות ופנסיות תקציביות וקרטל חקלאי ומכון התקנים נמצאים בכיס שלהם, ואנחנו יודעים איזה מפלגות. אבל יונתן, אתה אומר שיש מפלגות שעושות את זה, אבל בפועל אף אחד לא עשה את זה עד היום. אף אחד. זה לא נכון. תקן אותי, תקן אותי, תקן אותי. גם בממשלות הקודמות וגם בממשלה היוצאת היו התקדמויות בנושא הזה, והציבור צריך ללחוץ בעניינים האלה. זה לא ילך. קבוצות הלחץ במדינת ישראל, הדבר היחיד שיכול לאזן אותם, זה ציבור שמתעסק בלא כמה דרגות יש למנהיג, ולא כמה הוא יפה, ולא הבטחות אחרות בנושאים אחרים, אלא כלכלה. מי בא ואומר, אנחנו נעשה פה כמו שוויץ, כמו סינגפור, אנחנו נדאג פה לכלכלה חופשית, ולהם צריך לדעתי להצביע. הלוואי, בזה אני איתך לגמרי, יונתן סורוצקין, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה לך.